אבל תחשוב. השלום איציק קלני והמנגיל מגאל, והיום נעשה פוטושופ על טרבור. ומה נעשה עליו? תרנגולת. אוקיי, ובואו נתחיל. וואי, איזה רעיון משוגע. טוב. תרנגול. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, זה יצא כזה מפגר. לא באמת, זה יצא מפגר. וכן, כזה. מה זה? שמאלי. אוקיי. אז אף אחד לא שם לב ללוגו החדש שלו. מי ששם לב לפחות שיכתוב משהו. ככה אני חושב. טוב, סליחה, אני פשוט קצת התרכזתי. על מה דיברתי? זה קורה לי לפעמים שאני פשוט אומר משהו, עוצר שנייה ושכחתי. דיברתי אוקיי. מה? זה המקור פה. הפאק. איזה יפה. תשים מפה על ספיד. אז חזרנו. חייבים קצת בללה. חייבים. זה נראה כמו כובע של ליצן. תגיד משהו. זה נראה כאילו ראש של מצטח. הבולת לא מתאימה לטרבור. מצטער אם שומעים רוח, זה המאוורר. חם. טוב. תרנגולת! מה זה? תרנגולת עוד. איזה סוגים יש פה. יפה. וואו, למה אני מרגיש? מה זה? איזה תרנגולת גאונה. היי ברון. טוב, לא משנה. פקתי בגב. טוב. אז
נראה איך נמצא טרבור. משקף אופל. מתאים לי. והסרטון הבא זה יכול להיות עם EA עם SSG, הערוץ עדיין ממליץ, ויכול להיות שנשחק איתם Call of Duty and Words and Advanced Warfare and then עזבו, אתם תראו and then אני לא יכול לומר דרך אגב, גם אני פה מ-SSG, כן, מי שלא יודע. ספרייז. אז שון, יפה אתה עושה פה, ו-Advanced Warfare. כן, הנה, זה איך שאני יכול לומר הכי טוב. Advanced Warfare. תתרכז בלעשות את זה, תעשה טוב. אוקיי, אוקיי, חטא. מה זה הקרבולת הזאת? קרבולת. אתה לא מבין מה אתה עושה, נכון? כן. וואי, בא לי לשים את המשקפיים. מה הקשר בין זה לתרנגולת? לא יודע, בא לי משקפיים. וואו. איזה יפיוף. שון, פשוט יפה שון. כן, רואה? אתה יודע, היית יכול פשוט לקחת את זה, פשוט לקחת את הצד השני. את הצד הזה עשו יותר טוב. אוקיי. נראה לי תרנגול זה היה רעיון לא טוב בשביל טרבור. למה? מתאים לו לאללה. תראה, מושלם. תראה מה יצא לך. כן. אז טרבור עם כובע של טבח. עכשיו אתה מעלה רעיונות כשעשית הכל. זהו. אז נראה לי שזהו להיום. טוב, זה מה שיצא. סתם חשבתי שזה יצא משהו ממש כאילו, משהו נחמד. נחמד. בעובדה לזה שלימדתי אותו רק היום פוטושופ. כן, פחות או יותר הבנתי. אז זהו, לייק, קומנט, סאב, ליברמן גיימינג אייל, הלוגו החדש שהצבתי להם. נכון, בלי אייל, ליברמן גיימינג. אנחנו שינינו את השם. כי הוא לא נכנס בלוגו. כן. הלוגו היה צריך להיות קצת יותר גדול, אז זהו, לייק, קומנט, סאב, לא... סאבסקרייב, אותו דבר. ויאללה ביי. ביי. זה לא עוצר את הסרטון, אתה יודע. תתחבק כבר.